שלום, אני קרמר ישראל מראש המקרא. עשיתי פה פטנט לידית. הנה למשל, הפוזה הזאת שעכשיו זה עומד, זה לא מתאים לי. אז אני שולף את הידית החוצה ומוריד אותה למטה. זה, ממה זה בנוי? בוקסה, קצת שייפתי אותה, ושייפתי קצת את הידית, זה נכנס, יש לו פה ריתוך מהצד הזה, פה על הבוקסה ריתחתי חתיכת צינורית, כדי שהבורג יוכל להסתובב חופשי, כן? עכשיו ברגע שאני רוצה לעבוד, ככה אני נועל, ככה אני פותח. עכשיו, גמרתי, אני מוריד למטה. עכשיו, כדי שזה לא יצא, פה מבפנים שמתי דיסקית עם שתי ברגי אלן שמחזיקים אותה, וזה לא יכול לצאת, זה הסטופה. כל הפטנט זה דברים פשוטים שיוצרים יחד דבר גדול. אני יכול גם להעביר את הידית לצד השני, יש לי מפה ומפה. ככה זה הפוזה שתמיד זה נוח לי לעבוד. אולי יש אפשרות לשים פה קפיץ שידחוף את זה תמיד פנימה. בשבילי זה מספיק בלי קפיץ. אוקיי, תודה שצפיתם, ביי, להתראות.